כיוון שאני עשיתי את הסרט המפורסם שמסתם חלקכם כבר ראה אותו, זה נקרא תורה ומדע, לא כדאי לחזור שם על החומר הזה. כל מה שאתם צריכים זה להיכנס אצלי באתר, זה בדף הראשי, כדאי מאוד לראות את זה. סרט חזק מאוד, זה תורגם לתשע שפות. שם מתרגמים את זה הסינים לסינית. לי אין ספק שאחרי שזה יתפרסם בסין, יהיו עשרות מיליוני סינים שיתחילו להיות גויים שומרי שבע מצוות בני נוח, שכרגע משתחווים לכל מיני אלילים, בודהיסטים, כל מיני כאלה. ברגע שהם יראו את זה, הם יבינו מה תכליתם כגויים ויעזבו את כל העבודה זרה. איך אני יודע? היו לי כמה מאזינים פיליפינים. פיליפינים. פיליפינים זה נוצרים, שגם זה עבודה זרה. אחד נתן לשני, השני נתן לשלישי, בתוך חודש וחצי, חודשיים, נהיו 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות, ונהיו שומרים שבע מצוות בני נוח, ופתחו דף פייסבוק. ושם רואים את הרשימה עם הפרצופים של כל 1,000 פיליפינים שעזבו את הנצרות, רק על ידי שראו את הסרט הזה, ואת הסרט השני, תכלית החיים. אז תארו לכם מה יקרה בעולם, שזה יגיע לכל הגויים. גם הרבה ערבים יעזבו את זה. פשוט. הכפיים לבורא עולם זה חומר שלו. אנחנו אין לנו קרדיט על מה שכבר קיבלנו מתנה. סליחה? אסור להם לשמוע משהו אחר, משהו כתוב בקרה. אז בכל מקרה, אתם שומעים? בכל מקרה, התורה ומדע הוא חובה לכל יהודי, גם אם הוא חסיד, גם אם הוא אברך כולל. כי נכון שאתה יודע גמרא, ונכון שיש לך אמונה, ונכון שאתה אין לך קושיות באמונה, ואתה מבין שהכל מת השם, ואתה כבר במדרגות, ברור מה, אני יודע מה זה אברך, כן? אף על פי כן, אני מבטיח לכם שהחיים שלך לא יהיו אותו דבר לפני הסרט ואחרי הסרט. ומה הראיה? אני נתתי את ההרצאה הזאת בסמינר באמריקה לפני הרבה הרבה שנים, והיה שם איזה רב אחד חסיד, רוזנגרטן, שכבר אז היה מלמד 15 שנה גמרא בישיבה. כבר אז. היום תוסיף עוד 17 שנה, שהוא עדיין מלמד. ואני רואה למהלך כל הסמינר, הוא יושב בסוף ובוכה. יורדים לו דמעות. כשנגמרה ההרצאה, במלון זה היה, כולם יוצאים לחדר אוכל, והוא עוד יושב ככה עמום. יצאתי, אני אומר לו, כבוד הרב, מה נשמע, הכל בסדר? הוא אומר לי, זה ממש, it's ממש incredible, הוא אומר לי. אני לא יכול להאמין מה שראיתי פה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, כל החיים שלי למדתי ולימדתי גמרא, ואף פעם לא הרגשתי קרוב להשם כמו עכשיו. שומעים מה הוא אמר? הכל פתאום נהיה לי כל כך מוחשי. זה כבר לא עניינים של אמונה, כי אבא שלי עשה וסבא שלי עשה. אני בכלל לא ידעתי שחלק מהדברים שאתה הראית שלמדתי אותם 20 פעמים כבר, אף פעם לא קישרתי שזה הוכחות להוכיח שזה גם התלמוד בא מבורא עולם. הבסיס שלו, החוכמה שיש בתלמוד, היא באה מבורא עולם. אינפורמציה שאדם לא יכולה לדעת אותה.